לפני שנראה טבלה מעניינת על כס הקורונה, אז נראה פה משהו מעניין שמופיע, הייתי באינטרנט, חובה להתחזק ולחזור בתשובה, הסוף. עודרים מזמדים לקורונה מן התורה. כן, הוא מצא משהו מעניין, רמז מעניין, ומיד נשמע מה הוא מצא. בספר משלי, פרק י"ח, פסוק י"ד, כתוב, רוח איש יכלכל מחלהו, ורוח נחאה מי יישאנה. מסביר לנו התרגום יונתן בן עוזיאל, רוחי דגברי תסובר קורוני, ורוחה מחיטתה מן נתיני. מחלהו, כותב לנו יונתן בן עוזיאל, קורוני, כמו הקורונה שלנו. נעבור לרש"י, מה הפתרון? רוח גבר שהוא איש גיבור ואינו נותן דאגה בליבו, הוא מקבל כל הבא עליו בשמחה ובחיבה, אין כוחו שר מעליו. אם כן, מה מצאנו כשחיפשנו על הסוף של הקורונה? אז חיפשנו קץ קורונה. דרך אגב, הקורונה שמה, כתוב כמעט באותה צורה, גם הקורוני שהוא תרגם. בכל זאת, קץ קורונה, פעם אחת בתורה, ומופיע, אין אפשר לראות פה מאוד מעניין, גם מינימלי בתורה, זה תשובה לקל. מאוד כדאי לציין את מה שמופיע פה, שמועה לקל, ישמעאל. בעצם, כפי שהבאנו ביוטיובים אחרים, ישמעאל נקרא בלשון עתיד, כפי שמר פרקד רבי אליעזר, בגלל שיגרום צרות לישראל, שישמע כל, לכן בלשון עתיד, נו, אולי זה גם מרמז, שישמע כל את הבחיות והתפילות והנעקות, ישמע כל נעקתם, זה הפסוק שמביא פרקי דבר אליעזר, ונזכה לגאולה למשיח. כן, מה שמאוד מעניין זה ש, ושמענו, מינימלי בתורה תשובה לכל, תקווה שישמע קל תפילתנו, מופיע פה גם יסוד חשוב לעניין של התשובה, שזה יסוד אמונה כמובן. ומה שמאוד חשוב אולי, שמופיע פה האמונה בסמוך לשורש תחילת בעצם עשרת הדיברות, אנוכי השם אלוקיך אשר יוצאתיך מארץ מצרים, בית עבדים, וידוע שאנוכי השם אלוקיך זה באמת יסוד האמונה. בכל זאת התקווה היא שנזכה למשיח, שגם מופיע פה משיח, אבל כפי שלמעלה עושים שתשובה לקל, אותה צריך, אז התורה מפרט לנו, איך עושים תשובה, ושמרתם את חוקותיי ואת משפטיי, אשר יעשה אותו אדם וחי בהם. אני השם כן וחי בהם, ולא ימות בהם, כן. כדי לחיות, צריך לשמור את החוקים. והמשפטים, כן, טבלה מעניינת, משמעותית, היות ופה הכל מינימלי, תשובה לקל מינימלי, קץ, קורונה מינימלי. פעם אחת בעצם בתורה, אבל היסוד החשוב ביותר, שהנה, אנוכי השם לוקח השם למצרים, זה יסוד האמונה, וזה היסוד, האמונה שבזכותה יצאנו ממצרים, ובזכותה חז"ל אומרים גם, נצא מהגלות, מהצרות, ב... גלות האחרונה. כן, סבלה מעניינת, מאוד משמעותית ואקטואלית בימים אלה.